על חברות וחברי הכנסת מופעלים לחצים אדירים מכיוונם של בעלי הון ותאגידים, המיוצגים על ידי 107 לוביסטים. באוקטובר 2015, לאחר קמפיין גיוס המוני מוצלח, הוקם משרד לובי חדש שמקדם את האינטרסים של הציבור, לובי 99. את לינור דויטש, הלוביסטית הראשונה שפועלת למען האינטרס הציבורי, פגשנו בחוג בית ברעננה. לובי 99 זה בעצם הלובי ל-99% הלא מיוצגים, לעומת האחוז הקטן שכן יש לו את הכסף להיות מיוצגים על ידי לוביסטים וללחוש על אוזנם של מקבלי ההחלטות. ל-99% שזה רוב האוכלוסייה, אני ואתם וכולנו, אין את הממון הזה, ולכן המטרה, השם בא לייצג את המטרה שבאותה אנחנו מייצגים, שזה לחבר בין ההמון לשלטון. לובי 99 קיים מזה 5 חודשים, התחלנו לפעול רשמית בראשון לאוקטובר, למעשה בחמישה חודשים האלה הצלחנו להשיג רשימת הישגים מאוד מאוד מרשימה. אם את רוצה לשאול אותי מה אחד שאני אומרת בוודאות שהוא הישג הכי גדול, אז זה כן חוק הלוביסטים שלנו, שבעצם מחייב את הלוביסטים להירשם בפרוטוקול ועדות הכנסת ולרשום מי הוא הלקוח אותו מייצגים. אם את שואלת אותי למה דווקא זה, כי יש לנו חוקים אחרים יותר חשובים, פשוט זה בגלל שזה עבר קריאה שנייה ושלישית ונכנס לתוקף וכבר מיושם החל מהראשון לפברואר. כל אחד ואחת יכולות להצטרף ולהשפיע בבחירת הנושאים שיקודמו על ידי לובי 99 באמצעות דמי השתתפות חודשיים בכל סכום שתבחרו, אפילו שקל. עובדה שאנחנו הארגון החברתי הראשון שמבוסס אך ורק על מימון המונים, ולכן כדי לייצר ודאות תקציבית לאורך זמן, אנחנו חייבים שבעצם ההשתתפות תהיה קבועה, כדי שנוכל לדעת מה התקציב שלנו קדימה. אז הנה, משתמשות בכלים של בעלי ההון, הפעם לטובת הציבור, מוזמנות להצטרף.